בוקר טוב, שלישי שמח לך. אנחנו היום באחד מהסדרה שלנו של טיפים בזמן קורונה. כל פעם אנחנו עולים עם רעיון סופר חשוב לתקופה הזאת, בין אם זה ברמה עסקית ובין אם זה ברמה אישית, משפטית, הנהלת חשבונות, ראיית חשבון וכולי, ילדים, איך מתנהלים ילדים בזוגיות וכולי. והיום אני שמחה מאוד לארח כאן בפינת הרעיון העסקי שלנו את שרון קוטה. שרון עם תואר שני ממנהל עסקים, התמחות בייעוץ ארגוני ומשאבי אנוש, וכיום היא מאמנת אישית לתודעה ושינוי חיים, עוזרת לאנשים לפרוץ את המחסום הפנימי שמעכב אותם, ומומחית בשחרור פחדים וחסמים. בוקר טוב, שרון. בוקר טוב. כן, אני מאמנת אישית, אני עושה את זה כבר כמה שנים. אני מלווה אנשים בתהליכי התפתחות אישית ושינוי. אני עוזרת להם בעצם לפרוץ את המחסום הפנימי ולצאת בעצם מהלופ המחשבתי הזה שתוקע אותם ומפחיד אותם ומשאיר אותם בסיטואציה של בלבול או תסכול או קושי בקבלת החלטות. והיום, היום זה ממש, רוב האנשים מתמודדים, זה בתקופה הזו, בין אם זה ברמה אישית ובין אם זה ברמה עסקית, ואנחנו תכף נצלול באמת לעומק של כל הנושאים באמת קריטיים בתקופה הזו, ואנחנו נתחיל בנושא הראשון שהוא, אני חושבת שמלווה את כולנו, האי-וודאות מול הוודאות. איך ניגשים לזה בכלל, ותוך תקופה כזאת שהיא לרוב חסרת עם הרבה חוסר וודאות? נכון. אנחנו כרגע נמצאים באמת בתקופה של חוסר וודאות, שבעצם חוסר וודאות מצד אחד היא באמת תחושה, כי זה משהו שהוא תודעתי, זה במחשבות שלנו, והיא גם באמת במציאות קורית. החוכמה היא בעצם לשנות את החשיבה שלנו מחשיבה של אי-וודאות לחשיבה של וודאות. הרי אנחנו כל חיינו נתקלים במצבים של חוסר וודאות, ולאו דווקא בעידן הקורונה. אנחנו כל הזמן נמצאים במצבים כאלה, ואנחנו צריכים כל הזמן לייצר לעצמנו וודאויות ולסמוך על עצמנו שנצליח להסתדר בכל מיני מצבים של אי-וודאות. אז כדי בעצם להתמודד עם אי-וודאות, עלינו לעבוד על התודעה שלנו ולדאוג כל הזמן לייצר לנו וודאויות. אז איך עושים את זה? איך עושים את זה? אני בטוחה שעכשיו רוב האנשים אומרים, אוקיי, איך עושים את זה? אז איך עושים את זה באמת? אז קודם כל זה באמת לשנות את הדרך שבה אנחנו חושבים על הדברים ומסתכלים עליהם. זאת אומרת, אנחנו בעצם, במקום לחשוב על מה, להתמקד במה כרגע הוא לא ודאי עבורי, אני אתמקד במה ודאי עבורי, אוקיי? או שאני אפתח מחברת ואני אתחיל לרשום, או שאני אסתכל על הדברים ואני אבחן אותם. אני בעצם ארשום לעצמי מה ודאי בחיים שלי כרגע, ואני אתמקד, אני אתמקד את התודעה שלי בוודאות, כדי שהתודעה שלי תרגיש שהיא כרגע לא נמצאת באיזשהו תסכול, או באי-וודאות, או באיזשהו חשש. או באוויר. שיש ביטחון סביבי. אז בעצם אני אסתכל ואני אגיד, אוקיי, אני נמצאת בסביבה הטבעית שלי, אני בבית שלי, אני נמצאת עם המשפחה שלי, עם הילדים שלי, אני בריאה, אני יכולה לעבוד, לקרוא, אני יכולה ללמוד לפני קורסים אונליין, להתפתח, להתקדם, מקצועית, אישית. בעצם ככל שעובר הזמן אנחנו מתחילים להתרגל למצב שבהתחלה הורגש כאי ודאי, ועכשיו הוא הופך להיות כאילו משהו נתון ומוגמר, ואנחנו מתחילים להפוך אותו לוודאי, ואנחנו מתחילים להשתלף בתוכו, בעצם כאילו שהוא היה מאז ומתמיד. ואם הוא בעצם תופס יותר מקום, זה מה שאת אומרת? הוא תופס יותר נפח? לא, אני אומרת שמבחינה תודעתית, ברגע שהתחילה הקורונה, אנשים הרגישו שיש פה איזו אי-וודאות, משהו שהם לא יודעים לאן ללכת, וכרגע, ככל שעובר הזמן, אנשים כבר מבינים מה ודאי. אנחנו נשארים בבית, זה ודאי. מסכות זה ודאי, לצאת 100 מטר זה ודאי. ללכת רק לסופר זה ודאי. פתאום הכל נהיה ברור וודאי בעינינו, ואז בעצם יש פחות אי-וודאות. עכשיו, אני מודעת לזה שכל הנושא של פרנסה ועבודה זה באמת משהו שהוא יוצר אי-וודאות מאוד מאוד גדולה. אז אנחנו בעצם, מה שאנחנו עושים פה, אנחנו רוצים לפתוח הזדמנויות אחרות. אז אנחנו מסתכלים על מה האופציות שלנו לייצר לנו ודאות גם בנושא הזה. אוקיי?
אז אם זה לבנות לנו קורסים אונליין, אם זה לבנות לנו וובינר שיכירו אותנו יותר, אם זה להיות... זה כבר השלב הפרקטי. אני רוצה להישאר איתך רגע, אוקיי. במקום הזה של לא לרדת ביד לפרקטי, אלא, כי זה רוב האנשים עושים, אוקיי, אתה לא עושה את זה, אתה עושה את זה, והרבה פעמים הם כבר יוצאים לפרקטי, אבל הם לא מטפלים בשורש העניין, כמו למשל, כרגע דיברנו על אי-ודאות מול ודאות, אבל השורש העניין זה באמת פחדים וחסמים תודעתיים. נכון, אז אנחנו צריכים קודם כל, לפני שאנחנו יוצאים לקורסים אונליין, בוא נטפל בשורש של זה, וזאת המומחיות שלך, אז אני אשמח שתתני על זה... אוקיי, אז בואי, אז... בעמוק יותר. באמת התלבטתי אם להיכנס לזה לעומק, אבל אם את מפנה אותי לשם, אז אני אלך לשם. בעצם, מי שחווה אי-ודאות, וזה משהו שמנהל אותו, זה משהו שמנהל אותו כבר לאורך שנים. הקורונה רק באה והעצימה את תחושת אי-הוודאות. מי שבעצם כל הזמן, עם כל סיטואציה שהיא טיפה מערערת אותו, טיפה יוצאת מהמוכר והידוע, והולכת למקום לא ידוע, מעלה תחושה של אי-ודאות. אז אם אנשים מרגישים בתחושה הזאת אי-ודאות, וזה משהו שמלחיץ אותם ומנהל אותם, ברמה שזה מפחיד אותם אפילו, הייתי אומרת שכדאי להתחיל לנסות לחקור את התודעה ולנסות להבין למה אי-הוודאות מעוררת בך כל כך הרבה לחץ ופחד. מה הסיבה שאתה מרגיש שאתה לא יכול לסמוך על עצמך או על עצמך? שעתידי להסתדר או תדעו להסתדר במצבים של אי-וודאות. אז איך מגלים את זה? State of mind. נכון. זה בנאדם שיש לו state of mind, שהוא אוטומטית אי-וודאות מלחיצה אותו. אוקיי, אבל רגע, שנייה רגע, שרון, שנייה. אני רוצה, כן, כי אני רוצה באמת להזכיר שזה... לא, זה משהו שהוא פרקטי לעבוד איתו. אז בואו נסתכל רגע בן אדם ואיך הבין שהאי-וודאות הזאת נמצאת אצלו בתודעה, הוא הבין שזה מחסום אצלו, איך ניגשים לזה? צופים בנו לפעמים אלפים ברעיונות האלה, בואו ניתן איזשהו משהו, זה הרי לא מחליף טיפול, זה לא מחליף גישה, זה לא מחליף איזשהו תהליך, זה איזשהו משהו שבו יכולים לקבל איזושהי נקודת אור או כיוון באיזשהו כלי שהוא פרקטי. איך ניגשים לזה? אוקיי, אז קודם כל, זה נכון, זה דורש עבודת חקר של התודעה, ולנסות להבין מה בכלל מעורר בך, למה בכלל מצבים כאלה מעוררים בך לחץ ופחד. כי אנחנו כל הזמן נמצאים במצבים של אי-וודאות, אוקיי? אין באמת ודאות, זאת אומרת, אנחנו בעבודה, אנחנו לא יודעים אם זה לאורך זמן, אנחנו בעסק, אנחנו לא יודעים אם... אנחנו מנסים כל הזמן לייצר לנו ודאויות, אבל באופן כללי אנחנו חיים באי-וודאות תמידית, אוקיי? אז בעצם, אחד זה לחקור את זה באמת לעשות תהליך עומק, שזה מה שאני עושה, אבל אם אנחנו רוצים לעשות ככה משהו קצר ולא לחפור בזה יותר מדי, אז כל פעם שעולה לכם איזושהי תחושה של אי-וודאות, אני רוצה שתקחו דף ועט ותתחילו לרשום איזה מחשבות בעצם עולים לכם בראש כשאתם חווים אי-וודאות. כאילו, מה הדבר הכי גרוע? ממש רשימה של מחשבות שעולות אחת אחרי השנייה. כן, מה עולה לכם בראש כשאתם חווים אי-וודאות? כי בעצם זה לא באמת אי-הוודאות שמנהלת אתכם ומפחידה אתכם. יש משהו שהוא יותר עמוק מזה. שזה בעצם החסמים התודעתיים, מה שאת קוראת לזה. כן, שגורם לאנשים בעצם להפוך את האי-וודאות למשהו מפחיד ומלחיץ, שבעצם זה משהו שאנחנו רק צריכים לקחת אותו כמשהו פרקטי ולהתחיל לחשוב איך אנחנו משנים אותו, כן? משנים את התודעה לכיוון אחר. אז זה בדיוק מוביל אותנו, אני אתן לך לסיים את המשפט, אבל זה בדיוק מוביל אותנו לשלב של באמת איך להפוך את זה למודעות חיובית, ולשנות את התודעה שלנו מתודעה של... שהיא שייכת לעולמות של החסמים התודעתיים, באמת לתודעה של הצלחה. אבל אני אתן לך לסיים את המשפט, שנסגור את הנושא הזה, ונעבור באמת לתודעה של תודעה חיובית ותודעה אחרת. אוקיי. שיוצאת מהמקום הפחדים. אם ננסה לעשות את זה פרקטי, ואם אתה צריך לעשות את זה לבד, זה נהדר. אז באמת, לכתוב לכם בעצם את המחשבות האלה, שעולות לכם, ברגע שאתם חווים לחץ מתוך תחושה של אי-וודאות, ואני רוצה שאחר כך תביטו במחשבות האלה ותנסו לבדוק אם אתם יכולים בעצם לעשות משהו שהוא הפוך. זאת אומרת, אם אני חושבת מחשבה שהיא מפחידה אותי, אז איך אני יכולה להפוך את המחשבה הזאת למשהו חיובי? אני יודעת, זה נשמע כזה משהו שהוא לא פרקטי ולא מעשי, אבל הוא מאוד מאוד מעשי, כי ברגע שכתוב לי הדברים, אני לומדת על עצמי ואני מבינה בעצם מה הטריגרים שלי. וכשאני לומדת מה הטריגרים שלי, אני יודעת אם יש לי מה לעבוד. אני יודעת שאם מישהו אומר איזה מילה,
כסף, או חוסר תעסוקה, או כל מיני מילים ש... חלט. טריגר, חלט, שמשמשים כטריגר ומפעילים אצלי פתאום את התחושה הזו של הפחד, אז אני יודעת בעצם ממה לעבוד. אז תתחילו עם זה, אוקיי? זה, כל מה שרושמים על הדף, זה ממש כלי עבודה נהדר לעבוד איתו. חייבים לעבור לשלב הבא. תלמדו להכיר את עצמכם. מדהים. זה חשוב בלי שום קשר, לקורונה, לא קורונה. ואנחנו נעבור... בלי קשר לקורונה, זה ממש בלי קשר לקורונה, כי אי-הוודאות, קורונה רק העצימה את תחושת אי-הוודאות, אבל מי שחי ומפחד מאי-הוודאות, זה משהו שהוא ירוך אם קיים אצלו. אוי, האינטרנט כנראה עושה לנו בעיות, אבל בינתיים אני אכין את השלב הבא, ואני מקווה שהאינטרנט יחזור לשרון. שרון, את איתנו? שרון, אנחנו... נתקנו. כן, כן, יש בעיות בווי-פיי, בסדר גמור. טוב, אין לי מושג מה שאמרתי. אבל זה מוביל אותנו בלי שום קשר לשלב הבא שהוא סופר חשוב, אנחנו נתן עליו קצת זמן. מודעות חיובית ותודעה של הצלחה. אחרי שככה הבנו קצת לגבי איפה אנחנו תקועים בחסרים התודעתיים ובפחדים ובכל העולם הזה של ודאות ואי-ודאות, איך אנחנו משנים את זה, עושים את הטרנספורמציה למודעות חיובית ותודעה אחרת, תודעה חדשה או תודעה מחודשת של תודעה של הצלחה. אוקיי, אז קודם כל יש כמה כלים שרובכם מכירים היום, כמו להתמקד בפוקוס במה שכן מצליח, או לקחת דף ועט ולרשום הצלחות שלי בחיים, וזה בעצם מעביר מסר לתודעה, שאני במיקוד של הצלחה, שאני בתודעה של הצלחה, אז בעצם לרשום את זה, להבין בעצם, כמו שאמרתי קודם, שאם אני מבינה מה הטריגרים שמפעילים אותי, שמחסים אותי לתחושה של אי-הצלחה או אי-וודאות, בעצם לנסות להפוך את המשפטים האלה למשפטים של הצלחה וודאות. בעצם להתמקד בכל הדברים שגורמים לי, שנותנים לי הרגשה של הצלחה. יש לי בית, יש לי משפחה, יש לי ילדים, יש לי עסק, אני מצליחה לנהל את עצמי לבד, אני בריאה, אני מצליחה ללמוד, אני מצליחה להעביר אנשים תהליכים, למשל במקרה שלי. אז אני בעצם מסתכלת על כל הדברים הטובים והמוצלחים שכבר עשיתי, עד הנקודה שבה הכל נפסק. כי בעצם ההפסקה הזו היא בעצם זמנית, היא חולפת, ולכן אני רוצה להשאיר את התודעה כל הזמן, בתחושה שההצלחה היא עדיין קיימת, no matter what, לא משנה מה יקרה ולא משנה מה יבוא ומה יערער את המצב שלי, אני בתודעה של הצלחה, בתודעה שאני סומכת על עצמי, בתודעה שאני יכולה להתגבר על כל מכשול שיעמוד בפניי. כמובן, זה עבודה תודעתית. כן, שהיא בכלל לא נגמרת אף פעם. אנחנו ממש ממש לקראת הסוף, אז יש לנו, אני מזכירה את פינת הטיפים שלנו, ש... בעבר ברעיונות העסקיים היינו נותנים לזה פינת טיפים לעסק מתחיל ופינת טיפים לעסק ותיק, ופה אנחנו נסתכל על זה, קצת נרחיב את זה ונסתכל נקודתית כרגע, עסקים בתחילת דרכם, בתוך הקורונה, בוא ניתן מתוך העולם שלך, מתוך הידע שלך, וגם מתוך הסיפור האישי שלך, איך את מובילה את זה מתוך הסיפור האישי, ואולי בכמה משפטים, באמת לטיפ לעסק בתחילת דרכו, שהקורונה פשוט הופיעה לו. אז הטיפ הכי טוב שאני נותנת למתאמנים שלי תמיד, זה שאין באמת תחושה שכישלון, אין דבר כזה כישלון, אין דבר כזה באמת. זה הכל עניין של תחושה, זה סובייקטיבי. אז אני מלמדת את העסקים המתחילים, שבמקום להגיד שאנחנו בכישלון, או שנכשלתי, או שלא הצלחתי, להפוך את זה למילה למידה. אוקיי? אני בלמידה. אני עכשיו ניסיתי משהו ולא הלך כמו שציפיתי, אוקיי? או קבעתי איזושהי יד ולא הגעתי אליו, זה בסדר, אני בלמידה, אני לומדת. לומדת מזה איך להמשיך הלאה, מולדת מזה מה הדבר הבא שאני צריכה לעשות, איך לשנות, חולה, אני בלמידה. זה קודם כל תקף לכל הזמן, אנחנו כל הזמן בלמידה, אבל בעיקר למסקים מתחילים שיבינו שהם בלמידה, וככל שהם ילמדו יותר, ככה ככל שהם יבינו שהם בלמידה, והם עכשיו רק בתהליך של התנסות, יהיה להם הרבה יותר קל לקבל את הדברים שהולכים לאט, שלפעמים לא מצליחים כמו שאנחנו רוצים. אז בואי נעבור לטיפ הבא. state of mind של למידה. אני תמיד בלמידה.
בוא נעבור לטיפ הבא, לעסקים שהם יותר ותיקים, עם ניסיון, מכירים את הלקוחות, מכירים את הספקים שלהם, מכירים את השוק המתחרים. בואי נסתכל בתקופה הזאת, בתקופת קורונה, טיפ שהוא בא מעולמות של שינוי תודעה, של שינוי תודעה חיובית ותודעה של הצלחה, בכל התקופה של האי-וודאות וודאות. אז בעצם, זה טיפ לכולם, גם למתחילים וגם לוותיקים, אבל לוותיקים, אני רוצה להגיד שתחושת ההצלחה היא תחושה פנימית, היא בתוכנו, היא לא קשורה בכלל למה קורה בחוץ. זה לא קשור לכמה הצלחות וכמה כישלונות יש לנו. הצלחה היא תודעה. אם אני מרגישה בתוכי שאני בן אדם מצליח, גם אם לפעמים זה לא הולך כמו שאני מצפה, אוקיי? ככל שאני מצפה, ככל שאני מצפה יותר, ככה אני מתחזבת יותר, אז אני אומרת, פחות לצפות, יותר לעשות. אז אני אומרת, התחושת ההצלחה היא תודעתית. אם אני חיה בתחושה שאני כל הזמן עושה ומצליחה, גם אם יהיה תזוזה, זה לא יטלטל אותי. Okay. ותמיד, תמיד, תמיד לנסות ולטעות. אני מעודדת המתאמנים שלי לטעות ולטעות המון, ולא לפחות, לא לפחד לטעות, כי מטעויות אנחנו לומדים, מטעויות אנחנו מצליחים. משם אנחנו יודעים במה אנחנו יותר טובים, במה אנחנו פחות טובים, מה מדויק לנו, מה נכון לנו, מה כדאי לנו בכלל לא לגעת בזה, אולי לא עושים את זה החוצה לאוטסורסים. נראה לי פשוט שזה טיפים שהם לא רק משנים את התודעה העסקית, הם משנים בכלל תודעה בחיים. נכון. ואנחנו נאלצים לסיים, אז תודה רבה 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 על כל הידע. תודה רבה. הסופר חשוב הזה, כמובן שלמטה יופיע לינק של הפרטים שלך ויוכלו ליצור איתך קשר ולשאול אותך ולהתייעץ איתך, אז תודה רבה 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 לשרון. תודה רבה, היה לי מאוד נעים, תודה לך נתי. להתראות, ביי. להתראות ברעיון הבא.